Gaza and this government has been better than Morsi's government, right? I think that the whole world should support Sisi. I believe that the new Egyptian I think that you have to support him. If we support him, it probably will embarrass him. It probably won't help him. But Sisi and the liberals, Baradei and the others, they deserve the support of the free world. To who else they can turn? Which is that Israel and Saudi Arabia are probably the two governments most quietly supportive of this new Egyptian regime. Yeah, we shouldn't push ourselves to the front of these internal Arab, historic, dramatic transformations. Our group, all the secular of Egypt, never threatened Israel, never said that they are going to do anything with the peace treaty. We support the peace treaty. You support Camp David? Of course, and we want complete peace. We don't want war. That's very clear. This was very easy. They go to the parliament and they say, we want to cancel the treaty with Israel. They have 70%, they will cancel the treaty. What can the army do? The army definitely doesn't want to cancel the treaty. The army definitely will never and never wants to go to war with Israel anymore. They actually have positive sentiments, you know. כל המרחב גם משפיע בצורה מהותית על מפת הבריתות והכוחות כפי שהם מתהווים וכפי שהם מסתדרים במזרח התיכון. בעבר נהגנו להגדיר באופן פשטני משהו את המזרח התיכון כמחולק לציר הרדיקלי והציר המתון. הצירים האלה אינם קיימים עוד. במקומם מופיע ביתר סט שני מחנות גדולים, השיעה והסונה, ובתוך הסונה האחים המוסלמים והיתר. אלה המגדירים החדשים, לא הבלעדיים, אבל החדשים של המזרח התיכון. על הרקע הזה קל מאוד להבין תופעות פוליטיות והסכמים, בריתות והתרחקויות של גופים זה מזה. למשל, העובדה שהחמאס ברצועת עזה הולך ומתרחק מאיראן בשנה האחרונה היא בוודאי היטל של התופעה הזאת שעליה דיברתי עכשיו. איראן מנסה בכוח להחזיק אותה, אבל היא מתרחקת כי היא נצמדת. היא זה החמאס לטורקיה, לקטר ולמצרים כמובן. הסוניות. תופעה נוספת דומה לזה זה חימוש המיעוט השיעי בתימן על ידי האיראנים כדי להבטיח את הציר. תופעה נוספת זה המתח בין מצרים לבין ירדן. השנייה חוששת שהראשונה מלבה את הלהט האחסי בתוך ירדן, ובדיוק באותה מתכונת אנחנו רואים באזור המפרץ את המתח בין האמירויות לבין מצרים. יכולתי להמשיך עם בחריין, יכולתי להמשיך עם מקומות אחרים. הבחנה נוספת שראוי לציין אותה היא שבפעם הראשונה מזה שנים במזרח התיכון יש 4 מעצמות, אולי ננסח את זה אחרת, 4 המעצמות של המזרח התיכון נשלטות על ידי הנהגה דתית. איראן, לא חדש, סעודיה, טורקיה ומצרים. אי אפשר להתעלם מהפרספקטיבה הזאת שדרכם המשטרים בוחנים את המציאות. הבחנה נוספת ומאוד משמעותית בעיניי, מאוד משמעותית בעיניי לסכסוך הערבי-ישראלי, קשורה למעבר מפרדיגמה לאומית לפרדיגמה יותר דתית. במילים אחרות, מנהיגים וציבור בוחנים היום את הסכסוך דרך עדשות יותר דתיות מבעבר. במובן הזה שנוסף לשיקולי גבולות וטריטוריה שתמיד היו דומיננטיים, וגם תמיד הייתה בהם שכבה מסוימת של אלמנט דתי, האלמנט האמוני הדתי שבבסיסו מדינת ישראל כנטע זר במרחב הזה הולך ומתגבר. אני לא יכול להפריז בחשיבות של העניין הזה, ובעיקר בהשלכות שיכולות להיות לו לאורך שנים, מאיך נראים ספרי החינוך בבתי הספר, ועד איך נראה שולחן הדיונים, ההסדר או המשא ומתן עם מי שזה לא יהיה. אחרי שאמרתי את זה, צריך לסייג. האחים המוסלמים, האסלאם, הסלפים,
אנחנו לא מדברים על מונוליטים, אנחנו לא מדברים על גושים אחידים שאין בלתם. גם שם יש גוונים, גם שם יש סוגים שונים של אסכולות, וצריך לומר עוד דבר, יש שם מוכנות מתוך פרגמטיות, מתוך תועלתניות, לפשרות בטווח הקצר והבינוני, ובכל זאת, בלב ליבו של העניין האסלאמי, החסי בוודאי, והקיצוניים עוד יותר כנ"ל, מדינת ישראל נתפסת כדבר לא מקובל במזרח התיכון. משמעות המעשית של מה שאמרתי היא שבשנים הקרובות לפחות ילך ויגדל הקושי בכל מה שנוגע ליצירת הסדרים, בוודאי לנורמליזציה, אם כי אין לפסול את העניין. Our group, all the secular of Egypt, never threatened Israel, never said that they are going to do anything with the peace treaty. We support the peace treaty. You support Camp David? Of course, and we want complete peace. We don't want war. That's very clear. And you've told the administration this? Of course, everybody knows this, but the Hamas in Gaza are very close to the Muslim Brothers, so they could influence them to have an agreement with Israel. Of course, we are not friends, very much the same friendship or any friendship with Hamas. What was the last question? Israel. Who chooses? They choose, okay. This was very easy. They go to the parliament and they say, we want to cancel the treaty with Israel. They have 70%, they will cancel the treaty. What can the army do? The army definitely doesn't want to cancel the treaty. The army definitely will never wants to go to war with Israel anymore. They actually have positive sentiments, you know. And there is another fact that we can't afford to have a war with Israel because all our defense system is US based, and the US will never allow us to use it against Israel, you know. So that's, again, it's fictitious, you know, when we think that the Egyptian army will go and do that. But to answer your questions, even if they're saying today we will not cancel the treaty, we will not do that, their idea of the Islamic Khilafah includes Hamas. You know, the Murshid said, first the Murshid is the guy who said, the supreme guide of the brotherhood. Yeah, the supreme guide said clearly, openly, our aim is to do finally the dream of the Islamic Khilafah. Okay, so maybe they want to turn Israel also into part of the Islamic Khilafah using Hamas or whatsoever, you know. So if you guys want to trust them, you know. But they'll give you all the nice words right now because they're not fully in power. Once they're in power, we're all in deep trouble. Which is that Israel and Saudi Arabia are probably the two governments most quietly supportive of this new Egyptian regime. Yeah, we shouldn't push ourselves to the front of these internal Arab historic dramatic transformations.